אני פה יחד עם משפחתי והמוני בית ישראל למרגלות רמת הגולן, שמחים שמחה אמיתית בשמחת החג והארץ היפה שלנו, ועוד שמחה, משום שלפני כמה שבועות הבאתי הכרה רשמית של הנשיא טראמפ, המכיר בריבונות הישראלית על רמת הגולן לנצח. ואני חושב שיש צורך לבטא את הערכה שלנו בקריאת שמו של יישוב או קריה על שמו של דונלד טראמפ ברמת הגולן. אני אביא את זה לממשלה בקרוב. חג שמח לכם.